במעשהו ובדבריו לא יכולים אלפים לתקן. סלחת עומרי ראה פיתה בפסח והבין שניתן לעשות את המהפכה הערבית בגלל המהפכה החילונית המנתקת את העם משורשו, מכוחו, מאמונתו ומן הזכות של קיומו על אדמתו, אף שחבר העמים נתנו מנדט הנותן תוקף בינלאומי לקשר ההיסטורי שבין העם היהודי לבין ארץ ישראל, ולזכות של העם היהודי להקים מחדש את ביתו הלאומי כנכתב במגילת העצמאות. לאחר שהוגלה העם מארצו בכוח הזרוע, שמר לה אמונים בכל ארצות בזורה, ולא חדל מתפילה ומתקווה לשוב לארצו. אך דבר אחד שכחו חותמי המגילה, למרות שחתמו בלשון זו, מתוך ביטחון בצור ישראל, הננו חותמים וכו' וכו'. דבר אחד שכחו, שיש לנו זכות על ארץ ישראל. יש לנו זכות על ארץ ישראל, אך גם תנאי יש לקיומנו על אדמתנו, כפי שפותח רש"י את פירושו על ספר בראשית. מהי הזכות? רש"י מסביר: בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אמר רבי יצחק: לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם, שהיא מצווה ראשונה שנצטוו בה ישראל. ומה טעם פתח בבראשית? משום כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים, שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם שכבשתם ארצות שבעה גויים, הם אומרים להם: כל הארץ של הקדוש ברוך הוא בראה בנתנה לאשר ישר בעיניו, ברצונו נתן להם וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. כוח מעשיו הגיד לעמו, כשנתן להם את נחלת הגויים הודיע הקדוש ברוך הוא את כוחו וגבורתו. והמדרש אומר: כתב לישראל את מעשה בראשית להודיעם שהארץ שלו ובידו להושיב בה כל מי שירצה, ולעקור אלו ולהושיב אחרים תחתיהם, שלא יוכלו האומות לומר לישראל: גזלנים אתם שכבשתם ארץ שבעה גויים. וגם הגיד זאת לעמו כדי שלא יאמרו שבא לנו במקרה. אבל יש תנאי, והתנאי לקיומנו פה בארצנו הוא: ויתן להם ארצות גויים בעמל לאומים יירשו, בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. הללויה. המלבי מסביר: קיים את שבועתו לאברהם ונתן להם ארצות גויים, גם נתן להם את רכושם וקניינם של הגויים. לכן הוליכם 40 שנה במדבר, מפני שהכנענים עקרו את כל הנטיעות, המתין עד שהייתה ארצם מלאה כל טוב והייתה על התכלית. בכל זאת בעבור ישמרו חוקיו, כי לא נתן להם ארץ ישראל אלא על מנת שישמרו את התורה. זה התנאי. כל הטובה עשה השם שישמרו חוקיו. לזה הללויה על הטובה שעשה לאבותינו.